שלום חברים, הפעם נשיב לשאלה הבאה והיא, האם עדיף לעשות קצת הרבה פעמים או פעם אחת הרבה מאוד? מה עדיף? עדיף להרוויח כל יום שקל במשך 100 ימים או להרוויח ביום אחד 100 שקלים? מה עדיף? אז בעיקרון, אם נשים לב, קודם כל יכול להיות שזה לא משנה. מה זה משנה אם אתה כל פעם עושה קצת? ובסך הכל עשית איזה כמות מסוימת, או שפעם אחת עשית את כל הכמות, זה לא משנה. אבל אם תשימו לב, יש תהליכים בחיים שזה עדיף ככה, ויש תהליכים בחיים שעדיף ככה. בוא ניתן דוגמה. נגיד בן אדם מרתיח מים. אם הוא ונגיד שלמים לוקח לרתוח 5 דקות. אם הוא ירתיח את המים דקה, ויעצור, וירתיח עוד פעם דקה, ויעצור, וירתיח עוד פעם דקה, ויעצור, כך הוא יעשה 100 פעמים. האם המים ירתיחו? התשובה היא שלא. למרות שהוא ירתיח אותם 100 דקות, הוא עשה דקה, הפסיק, דקה, הפסיק, דקה, הפסיק, 100 פעמים, המים לא ירתיחו. אבל אם פעם אחת הוא ירתיח אותם 5 דקות, המים רתחו. זאת אומרת שיש דברים שזה חשוב בבת אחת לעשות הרבה ולא לעשות כל פעם קצת. קצת, קצת, קצת לא, וצריך פעם אחת, מכה אחת. בוא ניתן עוד דוגמה. נגיד בן אדם, נגיד צריך תנופה לאיזה משהו. אז אם הוא יעשה קצת ויעצור קצת ויעצור, לא טוב, צריך פעם אחת לתת מכה אחת חזקה וזה ייפול וזה יעוף ויקרה משהו. אם אתה תעשה, תיתן מכות חלשות, אתה יכול 1,000 אלפי פעמים, לא יעבוד. אם נגיד בן אדם לדוגמה, נגיד מתאמן, והוא יעשה את אותה תנועה 100 אלף פעמים, אבל בעצימות הכי נמוכה, ינוח, פה שם, לא תתפתח לו מסת שריר בגוף, כי השריר לא הגיע לקשל או מה שזה לא יהיה. ולכן צריך לעשות לפעמים הרבה בזמן קצר ולא לעשות קצת בזמן ארוך. אוקיי, זאת אומרת יש תהליכים בחיים שזה חשוב לשמור על הרצף, חשוב שבבת אחת אתה תעשה את הדבר. לעומת זאת גם יש תהליכים הפוכים, יש תהליכים שאם אתה בבת אחת תנסה לעשות את זה, זה לא יעבוד, זה צריך להיות לאורך זמן. נגיד אתה רוצה לבשל משהו, ונגיד שבשביל שהוא יתבשל צריך לשים את התנור 200 מעלות 10 דקות. עכשיו מה יקרה אם אתה תגיד, אוקיי, למה אני צריך לשים 200 מעלות 10 דקות? בוא נשים דקה אחת 2,000 מעלות. לא יעבוד, כי צריך עצימות מסוימת לאורך זמן מסוים. יש דברים שלוקחים זמן, אתה לא יכול להאיץ את התהליך. אתה לא יכול להגיד, אוקיי, אם בסך הכל לקחתי את העוצמה הזאת על פני הזמן הזה, אז בוא ננסה לדחוס את זה לרגע מסוים, לא יעבוד לך. צריך על X, חייב לעבור את ה-X זמן הזה, וצריך לשמור על עצימות נמוכה לאורך זמן. כמו לדוגמה נגיד, באימון. אם בן אדם מגיד לעצמו, אני עושה 10 חזרות עם 100 קילו, אז בוא נעשה חזרה אחת עם טון. הוא ימות, הוא גם לא הצליח לעשות חזרה אחת עם טון, וגם אם הוא יצליח, אז הוא לא יגיע לאותו אפקט, כי צריך גם שיהיה time under tension, צריך שהשריר גם ישמר על מתח מסוים לאורך זמן. זאת אומרת, אם השריר יהיה לו פיק אחד של טון, זה פחות טוב מאשר אם יהיה לו לאורך זמן ישמור על מתח של 100 קילו. ולכן לפעמים כן צריך את הזמן, צריך לעשות קצת לאורך זמן. אבל לפעמים הוא, לעומת זאת צריך בדיוק את ההפך, לפעמים צריך בבת אחת לתת מכה חזקה. אם נגיד יש לך עכשיו משהו שאתה רוצה להרים כבד, אתה לא יכול להרים את זה בעדינות. בוא כל פעם נדחוף את זה קצת. לא, אבל צריך פעם אחת 10 אנשים שירימו את זה. אם כל בן אדם יבוא, אם 20 אנשים ינסו להרים את זה, אבל כל אחד לבד לא יצליחו. 5 אנשים ינסו ביחד, יצליחו. למה? כי צריך לפעמים כוח גדול בבת אחת. מסקנה, האם עדיף לעשות בזמן קצר הרבה, או עדיף לעשות קצת לאורך זמן? התשובה היא שכל מקרה לגופו. לפעמים זה לא משנה, מה זה משנה, ולפעמים זה כן משנה. לפעמים אתה חייב לתת פוש גדול בבת אחת, ואתה לא יכול לעשות את זה על פרק זמן ארוך, וגם אם אתה תעשה יותר על פרק זמן ארוך, זה לא יעבוד. אתה צריך לעשות את זה בזמן קצר, יותר חזק, יותר עוצמה, וזה יעבוד לך. ולפעמים
אתה לא יכול להאיץ את התהליך, אתה לא יכול להגיד בוא ניתן יותר כוח בזמן קצר, לא יעבוד, חייב לאורך זמן. זהו. ותחשבו על זה. מידע נוסף אפשר להיכנס לאתר, לכתוב תהליכים, התמדה לאורך זמן, מוטיבציה, דברים כאלה, ולקבל מידע נוסף ושיהיה בהצלחה.